ערב טוב לוסי, הכנו לצופים הערב תוכנית עם כמה נושאים חמים מאוד, עם אורחים מעניינים מאוד, ויש לנו הרבה מה להגיד. בואו נצא לדרך. ערב טוב לצופי דמוקרט TV וברוכים הבאים לתוכנית החדשה שלנו כיכר סחריר. אני יוסי לוי, וכאן בתוכנית מדי שבוע אנחנו נפרק ביחד את כל הספינים, סחרירים בעברית, שיש במדינה שלנו. הערב בתוכנית נמצאים איתנו כאן ירון טנברינק, העורך הראשי של טיימר תל אביב, ואיתו אתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של אתר סרוגים. שלום יוסי. אנחנו נעסוק הערב בארבעה נושאים שבחרנו במהלך השבוע, ועוד נושא אחד לקראת סיום, אותו בוחרים הצופים שלנו שנשאלו האם הם מעדיפים שנדבר על מרב מיכאלי, אביגדור ליברמן או אריה דרעי. ממש בסוף נדבר גם דקה אחת על ליאו מסי והכוונה שלו לעזוב את ברצלונה. אבל יש לנו הרבה נושאים אקטואליים מעניינים כאן אצלנו בארץ, ובראש ובראשונה אנחנו ננסה לחשוף ספינים שכלי תקשורת אחרים לא עוסקים בהם, לא מנסים לחשוף אותם או בשוגג או במזיד. נעבור לנושא הראשון ונצא לסיבוב כאן בכיכר תחריר. הספין הראשון, שהמפגינים בבלפור בעצם מפיצים את המגפה, את הקורונה, ואפילו הגדילו ואמרו שהם מגיעים להפגנות בלי מכשירי הטלפון הסלולריים, בכדי להסתיר את העובדה הזו שהם מפיצים את המגפות. אתרה. טוב, להגיד שהם מפיצי מגפות זה קצת חמור מדי, אבל ברור לכולנו ש-10,000, 15,000 איש לא ממש נשמרים ומצליחים להישמר ולהתבודד ולשמור על עצמם נגד המחלה. לא בגלל שהם מפיצים. אין דבר כזה, אף אחד לא נדבק. אני לא מאמינה בזה. אין דבר כזה. גם משרד הבריאות לא מאשר נתון כזה. כי אתה לא יכול לאשר נתון כזה. מה הדבר היחיד שאפילו המשטרה, כן? וזה בטח יהיה הנושא הבא. אמרו, יש 150 שוטרים שנדבקו. באו אנשים שרצו להסמיך את זה להפגנות, ואמרו, 150 שוטרים נדבקו בהפגנות. לא, אז א', אם רצית להפריח ספינים, אז זה אחד הראשונים שבהם 150 שוטרים נדבקו, לא בהפגנות, נדבקו במדינת ישראל, יכול להיות שמעט מהם גם זה קרה בהפגנות. נחזור לאלפים שם, אין שום סיכוי בעולם ש-15,000, 10,000 איש נמצאים באותו מקום, רוקדים, מחובקים. אני נמצאת שם כל שבוע בבלפור. תאמין לי, מה שאני רואה, אין שום מצב בעולם, אני באה לסקר שם, אין שום מצב שבעולם שמצליחים לשמור על הנחיות. אגב, יש שם הרבה קבוצות שעושות בכוונה, שאין קורונה, שאומרות אנחנו נגד זה, לא מאמינות בזה. אבל יש חוות דעת של משרד הבריאות שאומרת. משרד הבריאות אומרים. אנשי מקצוע אומרים, לא פוליטיקאים. אנחנו לא יכולים לאשר שהיו הדבקות בהפגנות, לא בגלל שלא היו, יכול להיות שאותו בן אדם נדבק באוטובוס להפגנה, נדבק אחרי זה שהוא הלך לקנות במסעדה, אז הוא נדבק בהפגנה? לא, הוא הלך לקנות מים. ירון. תשמע יוסי, כל הסיפור הזה הוא באמת כל כך מופרך, שבקושי יש לי כוח לשבור את הספין הזה, אבל אנחנו כבר 11 שבועות במחאה הזאת, וכל שבוע, כל שבוע, מנסים לזרוק עליה משהו אחר. פעם אחת הם עושים צרכים בחצרות, פעם אחת הם מפיצים מחלות, פעם אחת הם הניפו דגל כזה, מישהי הייתה ערומה. זאת בדיחה, כן? בהפגנות... למה בדיחה? בכותל אי אפשר להתפלל. בסדר, אבל הכותל הוא לא... אם מותר להפגין בבלפור, שיהיה מותר להתפלל גם בכותל. התפילה בכותל אינה זכות יסוד דמוקרטית. ברור שכן, היא זכות יסוד דמוקרטית. לא, היא זכות יסוד של העם היהודי. לא זכות יסוד... חופש דת מתקיים גם אם אתה מתפלל בביתך. הפגנה אתה לא יכול לקיים מביתך. אתה יכול לקיים אותה בקפסולות, אתה יכול לקיים אותה... עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על הכותל. אני חושב שצריך להתיר תפילות במרחבים פתוחים. כל המחקרים בעולם מעידים שההדבקות במרחבים פתוחים הן מינימליות, הן כמעט ולא מתרחשות, ואם אנשים מקפידים ללבוש מסכה, אז בכלל הן יורדות. אבל מה שמדהים, אתה רואה, איך סר מייקל, מיקי מכלוף זוהר,
דואג כל כך למפגינים ולבריאותם, שזה פשוט מעורר... כן, זה ממש... טוב, לא אהבתי את הכינוי, אני רק... הכינוי נגזר מהתנהלותו והתנהגותו. אני חושבת שבסוף, גם למיקי זוהר, בסדר, מכל הפוזיציה שהוא מגיע לה... לא, אבל זה הדאגה שלו לדמוקרטים שמפגינים... שאני מגיעה להפגנה, הרי מתפללים שמישהו יחלה שם. מה זה מתפללים? יש שם אנשים שחולים מהפגנות בטוח. אני משוכנע שיש גורמים שמתפללים שידבקו שם כדי לשבור את המחאה הזו, כי זה הדבר היחיד שמפריע לראש הממשלה בנימין נתניהו, זה ההפגנה הזו. ב-100% יש שם אנשים שנדבקו בנגיף. יש שם אנשים, אני לא יודע על סמך מה את אומרת את זה, על סמך איזה נתון, אין שום נתון, אין שום נתון כזה. 40 אלף איש בהפגנה לפני שבועיים. אין שום נתון, אין אפילו מקרה אחד של חקירה אפידמיולוגית שמובילה לזה. את יכולה אולי לשער שהיו הדבקות, אבל את לא יכולה להגיד שבטוח היו הדבקות. שחוסמים חתונות ולא מסכימים לאפשר אותם, זה בגלל שיש המון הדבקות באירועים. כי יש זהה, כי יש ריקודים, שיש ידיים. זאת אומרת, זה לא ספין שמטרתו הפוליטיקה שלהם בשמחה, הם פוליטיקאים. הרי זה הדבר היחיד שמפריע לראש הממשלה. האופוזיציה לא קיימת, האופוזיציה לא ממש קיימת, וזה הדבר היחיד שמציק לבנימין נתניהו בעצם, זה ההפגנות האלה שמתקיימות שבוע אחרי שבוע, גם בשישי. בכל שבוע יש נימוק אחר נגדן, כל שבוע אחר יש איזה ניסיון אחר לחתור תחתיהן, לקעקע אותן, להסביר שזה לא, שזה קטן, שזה בעצם רבע מנדט רק, שזה לא חשוב, שזה נורא חשוב, זה הכי חשוב. רבותיי, נעבור לנושא הבא. מעטפה עבה, עתירת מסמכים נחתה בימים האחרונים על שולחנו של מבקר המדינה מתניהו אנגלמן. השולחים הם בכירים במערכת אכיפת החוק, והתלונה שלהם נוגעת לחקירות שמטלטלות את ישראל כבר יותר מארבע שנים, תיקי נתניהו. ב-2015, באמצע מערכת הבחירות, נפתחת חקירה פלילית רגישה בפרשת מעונות ראש הממשלה. בראש הצוות עומד רב פקד אבי רוטנברג. אבל כמה חודשים קודם לכן, החל רוטנברג בקשר זוגי עם ג'ודי ניר מוזס שלום, בעלת מניות בידיעות אחרונות שמנהל אז מלחמת עולם בנתניהו, ובעצמה הדמות שלא חוסכת ביקורת מהזוג בבלפור. במשך שנה וחצי, בעודו מגבש את התיק וממליץ להעמיד את שרה נתניהו לדין, מסתיר רוטנברג את הקשר הזוגי, מסתיר את ניגוד העניינים שהוא מצוי בו ושרק ילך ויעמיק. אני רוצה לפני כן להבהיר נקודה אחת. ספין זה לא שקר. ספין זה חלקיקי עובדות, ולהציג אותם בצורה מניפולטיבית, מתוך מטרה מסוימת להשיח את הדעת. ירון, אני אפתח בך. תשמע, זה היה אתמול ערב שבאמת, היית יכול באמת באמת לחטוף סחרחורת מרוב סחרירים, ספין רדף ספין, והתערבב ספין עם ספין, כדי לצייר איזה תמונה כאילו יש טיוח. אבל הספין טיוח, הזה נבנה ביד טיוח, אומן. הוא נבנה ביד אומן, בפרומים אמרו טיוח בחקירות נתניהו. כשהכוונה היא לחקירות שרה נתניהו, לא לחקירות בנימין נתניהו, לא לתיק 1,000-2,000-4,000, אלא לתיק המעונות של שרה נתניהו. ובתוך זה זורקים את אלשך, ואת יעקוב אלקיין מאום אלחיראן, והכל נהיה מין סלט מהמם כזה, שבתוכו הסתתר איזשהו גרעין קטן של סיפור חדש שעמית סגל חשף כפולו-אפ לחשיפה של רביב דרוקר מלפני 3 שנים, שכל הסיפור הזה, חקירות מחש, השחיתות, הצורך בניקוי עורבות בפרקליטות, מנדלבליט, כל הדברים האלה אמרו מפגיני פתח תקווה נגד מנדלבליט לפני 3 שנים. אתמול עמית סגל התעורר, בוקר טוב, אני מקווה שבהמשך הוא יצטרף גם לדרישה לחבר את פרשת הצוללות. וחזר על דברים שפורסמו על ידי רביב דרוקר ב-2017 לפני 3 שנים, על ידי גידי בייט לפני שנתיים בעיתון הארץ. דברים ששום דבר לא חדש בהם. כל הסיפור הזה עם ג'ודי מוזס ועם החוקר, זה דברים שפורסמו, אתרה. טוב, אני על קוצים, כן, אני שומרת על כבודכם ולתת לכל אחד לסיים את הדברים שלו. אני חושבת שטוב שיש את עמית סגל בתקשורת, טוב שיש את עמית סגל בחדשות 12, והלוואי ויהיו עוד עיתונאים, והלוואי ויהיו עוד עיתונאים ימנים שיצליחו. אין שום קשר בינו לבין ימין. אין שום קשר בינו לבין ימין. הוא לא הוציא מילה נגד הסיפוח. מילה אחת שנתניהו לא עמד במילה שלו. זה דיון אחר, אבל בגלל שאני לפחות חלק מהמקורות הקואליציה הזו עם שמאלנים. עם שלי יחימוביץ', סליחה, עם מיקי חיימוביץ', ועם אסף זמיר, ועם אמיר פרץ, ועם איציק שמולי, ואת כל הימנים הערכים. זה ממשלת שמאל, מה השאלה בכלל? איפה נפתלי בנט, איפה אילת שקד, איפה משה בוגי יעלון, איפה אביגדור ליברמן, הם מחוץ לממשלה. היה מישהו שלא רצה, ובוגי יעלון אמרנו מי ימין ומי שמאל, אז בוגי יעלון כבר מזמן לא ימין. אבל לגבי הסיפור הזה, כן. לא זה לחקור את החוקרים, לא מקובל ששר המשפטים, לא,
ששר המשפטים, זה לא מה שאמרתי, שר המשפטים, שכולם באמת נסו אליהם אתמול בערב את עיניו, כולם אמרו, מה קורה, איפה שר המשפטים, לאן הוא נעלם, איפה התגובה שלו, ואז מוציא ואומר שכל הכתבה מוחק אותה בענף יד, ואומר, תיאוריות קונספירציות הזויות, אין מה זה, אתה לא מוכן אפילו, כלומר, מחפשים את ביבי ירון, מחפשים את ביבי באמת. לא, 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 רגע. לא, יש פה שני דברים שונים. אחד, איך יכול להיות שאחרי כל טענות כאלה חמורות, אתה אפילו לא מבקש לבדוק, לשאול את מבקר המדינה, שזה היום הסמכות היחידה שלא יגיע אליו בכלל החומרים האלו, והוא היחיד שיכול היום בכלל איכשהו לגעת בזה. הוא הטייח הראשי, מבקר המדינה, אבל אני רוצה מילה אחת מירון. ועוד דבר אחד, כי זה חשוב. מה הקשר, האם זה הדבר שיפרק את תיקי נתניהו? אני לא חושבת, אבל זה מעלה דברים חמורים על מערכת המשפט. למה זה לא קשור לתיקי נתניהו? כי כל הסיפור הזה עם הקצין, החוקר, זה לא קשור לתיקי נתניהו, זה קשור לתיק המעונות. הוא לא נגע בתיקי נתניהו, לא התקרב לתיקי נתניהו, הוא בקושי שמע על תיקי נתניהו. הוא עזב את המשטרה לפני. זה לא מעלה שום חשדות. אנחנו קוראים כבר שנים לנקות את המשטרה ולנקות את הפרקליטות. צריך לנקות את מחש, הכל נכון, אפשר לטפל בהכל כשנתניהו יהיה חבר. יש פה ניסיון להעביר את הנושא הזה מהשדה המשפטי לשדה התקשורתי והציבורי, ששם לנתניהו יש עדיפות מובהקת על המשפטנים. אין בכלל ספק. אוקיי, נעבור לנושא הבא. Kosovo and Israel have agreed to normalization of ties and the establishment of diplomatic relations. אני מברך על ההסכם עם קוסובו, שתהיה המדינה המוסלמית הראשונה שתפתח שגרירות בירושלים. Serbia is committed to opening a commercial office in Jerusalem this month and to move its embassy to Jerusalem in July. That's fantastic. That's a big thing. That's a very big statement. אנחנו בעידן חדש של נורמליזציה ושלום, שלום שנובע מעוצמתה של ישראל. בואו נראה מה כותב העורך של ישראל היום, בועז ביסמוט, בטור שפורסם שלשום, בעמוד הראשון של העיתון, שהוא מדבר על צונמי מדיני של אהבה. זה בעצם... איזה יופי, איזה יופי. זה נורא נחמד שהימין יצטרף פתאום למחנה השלום, והאהבה, והפרחים, ממש קיץ של אהבה נהיה לנו פה. מה, אתה נגד זה ששגרירות יעברו לירושלים? האמת היא שקודם כל באמת לא אכפת לי איזה שגרירות תהיה בירושלים ואיזה שגרירות לא תהיה בירושלים. מה שאכפת לי זה שאנחנו בעיצומו של המשבר החמור ביותר בתולדות המדינה, כלכלית, חברתית, פוליטית, משפטית, איפה שלא תסתכל, ובמה אנחנו מתעסקים? בהסכמי שלום עם מדינות שלא הייתה לנו איתה מלחמה מעולם, שאני מברך עליהם, דרך אגב, זה מאוד נחמד שתהיה שם שגרירות, וזה יופי. אבל איך זה קשור לחיים שלנו? וחשוב מכך, איך זה קשור לעסקאות נשק מאוד מאוד גדולות, שדונלד טראמפ והחתן שלו מתכננים פה במזרח התיכון, מה יצא מעסקאות הנשק האלה לישראל, ואיך זה משפיע על העליונות הביטחונית של ישראל? כל הדברים האלה לא מדברים עליהם בכלל. מה ההסכם עם איחוד האמירויות? מישהו יודע, מישהו ראה אותו, מישהו שמע על הפרטים שלו? גם לא. הכל מתרחש באיזושהי ספירה של פנטזיה נהדרת, של צונמי של אהבה ופרחים. אתה רואה, כל הטוב הזה שאנחנו זוכים בו עם איחוד האמירויות ועם קוסובו ועם סרביה, באמת נועד להסיט תשומת הלב מהבעיות האמיתיות? לא, זה, אתה יודע, זה להסתכל על כל העשור האחרון ולהגיד מה יכול להיות שכל באמת הסכמי השלום וההסכמים האחרים עם המדינות האחרות וכל המגעים האלה כל הזמן עם ארצות הברית לא השפיעו על האזרח במדינת ישראל? ברור שכן, הרי ברור שמהלך שקורה באמריקה גם... איך העברת השגרירות של קוסובו לירושלים תשפיע בדבר אחד על חיי האזרח במדינת ישראל? אגב, יש את התגובה שלהם, לא בטוח שהם יודעים שיש לנו מלחמה בקורונה, על הקריסה הכלכלית, על המשבר החברתי, על המצב הרפואה, על מצב החברה בישראל. מה זה סותר? יש פה שני צירים מקבילים. איך זה ייטיב את חיי האזרח הממוצע בעוטף עזה? ראש הממשלה נתניהו... יכול מצד אחד לנהל צי של מגעים ואנשים ברחבי העולם, בסדר? ומצד אחד לנהל צי של אנשים ומגעים בתוך מדינת ישראל. לא רואה איך זה סותר. ואת המשפט שלו. לא רואה איך זה סותר. ואת המשפט שלו, ברוך השם, מי שיכולות. אני רק רוצה להגיד משהו אחר. באמת, שאמרתי גם את ירון וגם, אתה יודע, אנשי... הוא בעצם מוכר אתכם, הוא מכר אתכם עם הריבונות, עם הסיפוח. הוא נותן לכם, זורק לכם סוכריות טופי, במקום לתת לכם האוכל. מדהים היה לראות איך תוך 72 שעות אפילו פחות. באותו ערב שנחתם הסכם ביום חמישי בערב, שהודיעו בכלל על ההבנות, היה גל של אנשי שמאל בטוויטר וברשת,
שברחו על ההסכם הזה, שאמרו סוף סוף, הנה, הם מגיעים לשלום עם מדינה ערבית, שאולי ידידותית אלינו, בסדר, אחרי שכן שכנו את השוויץ וכולי, ואז תוך 72 שעות, שראו שזה בעצם הדבר שעוזר לנתניהו, שטוב לנתניהו, פתאום הדעות התהפכו ואמרו, איך יכול להיות, איך זה טוב למדינת ישראל? שהיא שוויץ. אתה ראה, איך זה טוב למדינת ישראל? איך בן אדם שגר בעוטף עזה, גר בגבול לבנון, גר בתל אביב, גר בירושלים, זה משהו שמטיב עם חייו, זה עוזר להתמודד עם משבר הקורונה? במזרח התיכון, בסדר? בוא נגיד, לא איזה מעצמה ואימפריה של 80 מיליון תושבים כמו במצרים, שמצליחה לחתום על הסכם שלום כזה. היא מדינה של 9 מיליון, אותה 9 מיליון. יש פה קריסה כלכלית, יש פה כאן משבר רפואי חמור, יש פה אלף מתים. אז טוב מאוד שחותמים הסכמים, אז לא נחתום הסכמים כלכליים עם מדינה עשירה? לא, זה נועד להסיט את תשומת הלב. זה נועד להסיט את תשומת הלב מהבעיות. זה לא נועד להסיט שום דבר, תאמין לי שבאותו ערב... גם אם זה לא נועד להסיט את תשומת הלב, גם אם זה התפתחות מדינית שאפשר לקרוא לה לגיטימית, זה מסיט את תשומת הלב, ולא בזה צריך לעסוק עכשיו. אוקיי, נעבור לנושא הבא. יש עתיד צריכה להתחדש, ואני מתכוון להוביל אותה להתחדשות הזאת. אני מתכוון לנצח בקרב על זה שיהיו בפריימריז, לנצח בפריימריז ולהוביל אותה למהפך בבחירות. יש עתיד לא יכולה להיות מפלגה שבראשה אדם שמינה את עצמו עד הכנסת ה-26. יש עתיד לא רשומה בטאבו, לא על שמו של יאיר לפיד, היא שייכת לקבוצה המצוינת של יש עתיד ולחצי מיליון איש שהצביעו בעדה. ירון, אני לא רוצה ליפול שוב לקלישה, שונאים סיפור אהבה, שלח, לפיד, אמיתי, לא אמיתי? אמיתי, אמיתי. השאלה היחידה היא זה, איך זה, איך לקח להם כל כך הרבה זמן להבין שהם אמורים לריב אחד עם השני. אופר שלח, בעמדותיו, הוא איש שמאל, לא יודע אם נץ או יונה, אבל הוא איש שמאל. יאיר לפיד שבר חזק מאוד ימינה מאז כניסתו לפוליטיקה. אני לא מבין איך אופר שלח גיבה אותו כל השנים האלה עם ברית האחים שלו, עם בנט, והמתקפות על שוברים שתיקה, וכל הצעדים הפופוליסטיים האלה שהוא עשה כדי להראות שהוא כבר לא שמאלני. אני אגיד לך איך, יכול להיות שמפלגת שלטון חייבת להיות סופרמרקט, שיהיה בה מגוון של דעות. סבבה, אבל יש עתיד היא לא מפלגת שלטון, יש עתיד היא מפלגת... לא, היא רוצה, רצתה היא להיות. היא מאוד רוצה להיות, אבל אתה רואה לבן. העסק הזה של יש עתיד, ואני אומר את זה בצער מסוים, העסק הזה לא מתרומם. גם בתקופה הכי קשה בתולדות המדינה, גם כשהקרקע מאוד פוריה. אבל זה לגיטימי שיבוא אופר שלח לממשלה, למפלגה שהקים יאיר לפיד, ויבוא ויגיד לו, שמע, בוא נתמודד. תשמע, אני לא יודע להגיד לך, אני לא יודע להגיד לך, אין לי עמדה עקרונית בעניין הפריימריז. פריימריז, ראינו אותם משחיתים מפלגות עד היסוד. אני יכול להבין גם התנגדות לפריימריז, אבל אופר שלח לא יכול לשבת בתוך המפלגה הזאת שלא מחליטה מה היא רוצה להיות ולא לנסות להשפיע עליה. כי עד היום הוא ישב בספסל האחורי, אמרו שהוא לוחש על אוזנו של לפיד, אמרו שהוא המוח, okay. אמרו כל מיני דברים. אתה רואה, זה משרת את האינטרסים של שלך ולפיד או להפך? אולי זה עוזר לשניהם? אני חושבת שמה שירון אמר באמת היה באמת איזשהו כזה שאלה, האם זה ספין, האם זה אמיתי, האם זה מתואם, לא מתואם, מהר מאוד זה כבר... הבנו שזה לא הכיוון, אבל נקודה חשובה שהוא אמר, במקום שיש עתיד, תצליח עכשיו להצמיח ולמסוק בסקרים, אנחנו רואים את נפתלי בנט שמצליח לעשות עבודה מטורפת ומגיע ל-21 מנדטים, ויאיר לפיד שהיה אמור להיות, הוא היה אמור להיות זה שמגיע ל-25 מנדטים, לא נפתלי בנט, לא להתבלבל, יאיר לפיד היה צריך לקחת את כל הקרקע הזאת שבאמת הייתה אמורה להניף אותו, והוא לא מצליח, הוא לא מצליח לעמוד מול בנט. בסופו של דבר בנט יחבור לנתניהו? בדקה ה-90, ברגע האחרון. לא, לא חושב בדקה ה-90, בסוף היום, נפתלי בנט רוצה להיות ראש ממשלה, הוא כבר מריץ את עצמו, והחברים שלו מריצים אותו. אם יגיע ל-25 מנדטים, לא רואה סיבה שהוא לא יתמודד על עצמו. יהיה לו מאוד מאוד קשה, וגם מצד הימין, וגם מצד הימין. מה הסיכוי יותר גדול? שבנט יחבור לנתניהו, או שבנט ולפיד יחזרו לברית האחים ביניהם? זה גם רחוק מאוד, אני לא יעריך כזה דבר, זה מאוד מאוד רחוק. בנט יעשה בסוף כל מה שנתניהו יגיד לו לעשות. בנט יעשה בסוף מה שטוב לו. אחרי שהוא זרק אותו בצורה כזו? זרק אותו כבר כל כך הרבה פעמים, דרך עליו, השפיל אותו, ועדיין הוא ממליץ על נתניהו. מה שטוב לו ומה שטוב לימין. היום, אחרי דיברנו על ריבונות, חשבתי שתגידי מה שטוב למדינה. לא, פוליטיקאי זה פוליטיקאי.
מה שהסתכלנו, שאלנו מקודם על, על, על הריבונות שהתפספסה, אז זה גם, יש משהו שנשבר בין הימין, בין הציונות הדתית לבין נתניהו, יש שם איזשהו, יש שם איזשהו קרע, נתניהו מנסה מאוד להתגבר עליו, ונפתלי בנט לא עוזר לו בנקודה הזאת, זאת אומרת, הקרע הזה רק הולך... לדעתכם, עופר שלח יעזוב את יש עתיד בסופו של דבר? אני לא חושב שתהיה לו ברירה, אני לא רואה איך הוא יכול להישאר שם, הרי ברור שאין לו סיכוי בהתמודדות פנימית נגד לפיד, אם תהיה, כלומר, אתה אומר שמעבר לקרע האישי, יש פה קרע אידיאולוגי, זה מה שאתה אומר. אני לא חושב שזה קרע אידיאולוגי אמיתי, כי אני חושב שבמציאות העמדות שלהם קרובות. אני חושב שיש ביניהם קרע פוליטי שנובע מזה שיאיר לפיד לא רוצה שאופר שלח יגרור אותו שמאלה. טוב, בואו נעבור לבחירת הקהל. הקהל שלנו בחר את האייטם הבא, שהוא מרב מיכאלי. אדוני שר החינוך, שמייצג פה את הממשלה, יש לי שאלה אליך. על מי אתם עובדים? אין ספק שזה באמת המינימום של המינימום של המינימום שמה שהממשלה יכולה לעשות עכשיו, לעזור לציבור שאין לה ואין לו כסף, ואין להם כסף באשמת הממשלה הזו. ההקלות הקטנות הנחמדות האלה שאני אצביע בעדן כי זה יותר טוב מכלום, לא יספיקו. איך אתה והחברים שלך בממשלה הזאת חושבים שאזרחיות ואזרחי ישראל לא מבינים שאתם פשוט עובדים עליהם? וזה פשוט לא יכול להימשך. טוב, מרב מיכאלי היא חלק מהקואליציה, היא מחוץ לקואליציה, היא בפנים, היא בחוץ. אתרה? תקשיב, אני רחוקה באמת דעותיי אידיאולוגית ממרב מיכאלי. רק אלוהים יודעת כמה את רחוקה ממנה. כן, יודעת. אבל, אבל באמת, היא גם צמחה באופוזיציה. היא גם צמחה באופוזיציה. זאת אומרת, בסוף היום, אם אני, אתה יודע, אם אני יכולה לשוות אותה לאנשים אחרים... איפה היא, בקואליציה או באופוזיציה? אני לא הבנתי עד היום. היא באופוזיציה. היא באופוזיציה? היא לא בקואליציה, היא נשארה באופוזיציה. אבל המפלגה שלה היא חלק מהקואליציה. בסדר, אבל היא נשארה בחוץ, היא לא חלק מה... לא, באופן רשמי היא חלק מהקואליציה. אתה מדבר איתי באופן זה, האם באופן חוקתי וכולי. כן, אז היא מצביעה נגד... אז רגע, אני לא מבין את זה. רגע, אני רוצה להבין. מרב מיכאלי עובדת עלינו? לא, רק חשוב לי להגיד על הדבר הזה. שבסוף היא מצליחה לעשות מהלכים מהמקום שלה ולבד. אתה יודע, אני ראיתי אותה אתמול מתראיינת בערוץ 20. אמרתי לה, תגידי מרב, מה יש לך לחפש שם? מה את עושה שם? ושם כמעט כל שבוע מתראיינת. זאת אומרת, בסוף מרב מיכאלי השמאלנית הפמיניסטית הזויה, לא יודעת מה שאומרים עליה, בסוף מצליחה לחדור את הדבר הזה, גם את הימין וגם את הדתיים, אפרופו הוועדה למינוי דיינים. אני אגיד לך, אני מאוד מאוד מעריך את מרב מיכאלי, אני חושב שהיא חברת כנסת מעולה, ובכלל פוטנציאל מנהיגות גדול, אבל אני לא מבין את הדבר הזה של להיות בקואליציה, אבל לא לתמוך בממשלה, וכן להיות בה... מה זה הקונקטורה הזאת, הלא ברורה? מה היית מצפה מן השיטה הזאת? אני חושב... שתעזוב את המפלגה? כן, שמרב מיכאלי הייתה צריכה לוותר על מפלגת העבודה. מפלגת העבודה גמורה, למרב מיכאלי יש עתיד. לא, אני חושב שמרב מיכאלי רוצה לקחת את השלד הבורסאי הזה של מפלגת העבודה, ולהפיח בו רוח חיים. ברגע שהיא תפרוש, היא לא תוכל לעשות את זה. זה נכון, אני מבין את הטיעון, אני גם... היא פוליטית מתנהלת נכון. אני יכול להבין את כל הביקורת. אבל הטעות הגדולה שלה זה שמפלגת העבודה היא לא רק... לא רק שנותר ממנה רק שלד בורסאי, זה שלד בורסאי שלילי. זה מפלגה עם תדמית שלילית, והיא, גם אם היא תוביל אותה, לא תצליח לשקם את זה. זה סיים את תפקידו ההיסטורי, צריך להמשיך הלאה, ומרב מיכאלי יכולה להמשיך הלאה, עם האנשים האלה שצריכים לחצוב את הדרך. מרב מיכאלי קיצונית, היא שמאל קיצוני, היא הזויה. אני חושבת שהיא לא שמאל קיצוני, יש לה עמדות שמאל, בסדר, זה לא הרשימה הערבית המשותפת ולא בלד. יש לה עמדות אידיאולוגיות שמאל, היא מצליחה לנהל שיח עם החרדים ועם הדתיים לאומיים. שיח מלשון נקבה. וגם, זה מפריע לך? זה מפריע לי, אני חושבת שתפקידה של אישה כתפקידה של אישה עם כל הדברים שהיא עושה, לא רואה בזה רע שאישה יכולה לבחור להיות במטבח או להיות מנהלת שיווק. אהבתי את הפרגון הפמיניסטי. מנהלת שיווק, אבל יש פה משהו שמנסה לחתור תחת הערכים היהודיים, תחת הערכים של מדינה יהודית ודמוקרטית. לפני שנייה אמרת מילה טובה. איפה החתירה פה? שהיא מדברת בלשון נקבה, היא חותרת תחת היסודות היהודיים של המדינה? לעודד, למשל, דבר קטן, שאולי יבוא, תכף יהיה עליו שערה גם בוועדה למינוי דיינים, לאשר זוגות בבתי דין רבניים שלא יהודים, שלא זוגות להטאבים, כל מיני דברים כאלו, זה דברים שלא יעברו לחלק. אולי שהרבנות תשחרר את המונופול שלה, אבל לא תצטרך לאשר דברים כאלו. היא תצטרך להילחם, אז יכול להיות שבסוף היום
הישיבה של הוועדה למינוי דיינים לא תביא הרבה. זה לא שיש פה עכשיו איזה דיינים שיצטרכו להתמנות בזכותה. טוב, אנחנו עכשיו הולכים למשהו אחר לגמרי, קצת יוצאים מהפוליטיקה המקומית שלנו, ואנחנו נטוס לברצלונה, לקאמפ נו, מסי. הנושא הכי חשוב, למה לא התחלנו אותו? באמת. הכוונה... רקיטיץ' עכשיו למסי. מסי מנסה לעבור בגלל זה. שער קלאסי של לאו מסי, איך הוא זורק את הבלמים וכובש. ברסה עולה ליתרון, מסי חיפש כל הזמן מי יעזור לו, בסוף אמר, יאללה קדימה, אני הולך לבד. יש לנו זמן ממש קצר, דקה אחת. הייתה לו כוונה אמיתית לעזוב את ברצלונה? כן, בטח, מה השאלה בכלל? זה לא ספין ולא שום דבר, מסי עצוב. הוא איבד את שמחת החיים שלו, זה יום אחרי שהוא איים, הוא אמר, אני נשאר בברצלונה. קוסם כדורגל גאון שרק רוצה ליהנות מהמשחק, והוא כבר לא נהנה ממנו בברצלונה. רק שיעור בחינוך, לפעמים טוב מאוד שאתה נמצא במקום שלך, ולא להסתפק ולצפות הלאה, וכל היום לרצות עוד ועוד ויותר. להסתפק במה שיש לך, להסתפק במקום הטוב שיש לך. הוא אחד הכוכבים הכי גדולים. ומסי, כבודו במקום המונח. שירו אותו שם בכוח, זה לא יפה. בקיצור, הייתה כוונה אמיתית, אתם אומרים, ולא ספין, ואז הוא נאחז במשפחה שלו שרוצה להישאר בברצלונה. הוא נבעל מהאיומים של ברצלונה לתבוע אותו ב-700 מיליון אירו, זה מה שהשאירו אותו בסוף. הוא נאלץ בעל כורחו להישאר בקבוצה. בעל כורחו, ברור, הם השאירו אותו בכוח, זה הגועל של הספורט המקצועני, הכסף הגדול. האוהדים של ברסה כועסים עליו בעצם, על זה שהוא הביע רצון לעזור. שנשיא המדינה, שראש הממשלה, שהאוהדים, שכולם, שכל המשפחה, שכולם עליך, זה היה קשה מדי של לעמוד מול כל הלחצים האלו. טוב, אני מודה לכם שבאתם לתוכנית שלנו. אנחנו בשבוע הבא ננסה שוב לפרק פה ספינים, ניפגש שוב בכיכר שכיר גם ביום שלישי הבא ומדי שבוע, וניתן לכם בשבוע הבא לבחור בדף הפייסבוק של דמוקרט TV את הנושאים בתוכנית. להתראות בשבוע הבא.